אז בואו נשמע את הקטע שלכם ביחד, יהיה מה שיהיה. עדן דרסו ומושון ודי-ג'יי מש, בבקשה. היי, תעשה את זה כמו המסורת. יהיה מה שיהיה ויסגר מה שיסגר שידבר מה שידבר והביט שיתגן ואם המים חובר או לא זה ממש לא מעניין אני באתי לזמר מן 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 יהיה מה שיהיה ויסגר מה שיסגר שידבר מה שידבר והביט שיתגן ואם המים חובר או לא זה ממש לא מעניין בוקר טוב לכל מי ששכח לקום זאת הידה שיורקת הרבה ויש לה צבע חום אש מביא את הבום אני אוכלת את הביט ללא סכום ואם הקום אז מי מכיר ישר מייצג את המזוגזג את העגול ועם קורזה למה אבק הזה לא הולך להיות יותר קל מישהו יסתכל מוזר נגיד לו מה נסגר הוא יגיד שבי זה לא מדובר אוקיי מה שתגיד לא קשור לעובדה שאני מרפפת יותר טוב מאבא ביחה יורקת יותר רוק מי שיש בתוך פיחה מידה 85 מסי ניפחה את החזה יותר משניסית המביך אחרי הכל, היי, אל תשכח מי זה אימנתי אותך לניצחון, תקרא לי מאסטר ספלינטר יוצאת מהביוב לאור ביקוש שבוא באוטובוס, לרחפף על משהו אחר כי האנושות נדפקת אני על רגליי נוחתת, לא נרתעת מהדפק נגע אני סתם משחקת, לא צוחקת, מתעמקת שולטת על הכל, קוראים לי רב סמל ברקת I never fake it, until we make it מי שמטפלת, מלכת שבא בועטת ופותחת אברי דלת בלי את התקן עם העצורים דורסת ללא ערב אין לי טרף אני בעצם טבעוני אני רק אוכלת ביטים ומיקרופונים יהיה מה שיהיה ויסגר מה שיסגר שידבר מה שידבר והביט שיתנגן ואם המים חובר או לא זה ממש לא מעניין אני באתי לזמר מן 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 יהיה מה שיהיה ויסגר מה שיסגר שידבר מה שידבר והביט שיתנגן מה חתן תקליט זה ממש לא מעניין שהייתר יתמונן מה